לתוכנית הדוח. השאלה היא, מי נותן לנו את הזכות לשנות את נוסח התפילה? על כך יש לענות בבירור, אנו מבטאים את רוח זמננו. שמואל אולדהיים היה אחד מאבות המייסדים של התנועה הרפורמית בגרמניה. במסגרת רוח הזמן והשתלבות היהודים בתנועת האמנציפציה של המאה ה-19, אולדהיים ביקש לנטוש את היהדות המסורתית, לצנזר קטעים מהסידור ולהחליף את שפתו מעברית לגרמנית, להזיז את השבת ליום ראשון, לבטל את סמכותה של ההלכה בדיני אישות, ולסיום, להפסיק את המנהג של ברית המילה. תלמידו המובהק של אולדהיים היה דוד איינהורן, שנחשב לאב המייסד של היהדות הרפורמית באמריקה. לפני מספר ימים פרסמה התנועה הרפורמית בישראל סרטון שנועד לעורר את הציבור להצטרף למאבק בעד מתווה הכותל. מתווה הכותל שוב בכותרות, אבל את מי מעניין הכותל? הגעתם לשם פעם, פעמיים בחיים לאיזה בר מצווה או טקס השבעה צבאי, אז למה שיעניין אתכן על מה כולם רבים? רגע, אם הכותל לא באמת מעניין אתכם, אז למה אתם חופרים לנו עליו? איסו מתווה הכותל מרחיק מכולנו גם את התחבורה הציבורית בשבת וגם את הנישואים האזרחיים. ועדיין לא הבנתי, אם מה שמעניין אתכם בתנועה הרפורמית זה תחבורה ציבורית בשבת ונישואים אזרחיים, מה הקשר לכותל? מה הקשר בין הדברים? שאלה טובה. המאבק על מתווה הכותל הוא מאבק סימבולי, כי הכותל המקום הכי קדוש לעם היהודי נתון לשליטה של חרדים קיצוניים שחושבים שהכותל שייך לאבא שלהם. הבנתי. סוף סוף יצא המרצע מהשק. מבחינת הרפורמים, הכותל הוא רק אינסטרומנט, תל אבנים עתיק שיש להשתמש בו לתכלית אחת. קידום הפרוגרס, נישואים אזרחיים, תחבורה ציבורית בשבת. בניגוד לאורתודוקסים שמקדשים את הכותל כשריד מקודש לבית המקדש, אצל הרפורמים לא באמת קיים מושג של קדושת המקום. מצידם הכותל גם לא חייב להיות בירושלים. הוא יכול להיות גם בפיף אבניו בניו יורק. הרפורמים כמובן יציגו את זה כמלחמה למען חופש הדת, ויסמנו את המונופול האורתודוקסי כאויב. והם צודקים, הם באמת נלחמים למען חופש הדת, אבל לא למען חופש הדת היהודית, אלא למען חופש הדת הפרוגרסיבית. וזה נכון, הם אכן בקרב נגד המונופול האורתודוקסי, לא כי יש להם בעיה עם המונופול, אלא כי יש להם בעיה עם האורתודוקסיה. התנועה הרפורמית פועלת כבר קרוב ל-200 שנה. בראשיתה היא הייתה אנטי-ציונית במובהק. אז היה, קינה שמואל אולדהיים את הציונות, את הרעיון של חזרת היהודים לארץ ישראל. בהמשך, כשראו, כשהרוח נושבת לכיוון ציון, הרפורמים התקנו גרסה וקיבלו את הציונות בוועידת פיטסבורג. במשך 73 שנות קיומה של מדינת ישראל, התנועה הרפורמית לא הצליחה להתנחל בלבבות. 50 בתי הכנסת, זה כל היבול של התנועה בארץ, לעומת 15,000 בתי כנסת אורתודוקסים. את עיקר הפעילות שלהם הם מרכזים בעתירות לבגץ, בניסיון לכפות משפטית אל הציבור את פולחן הפרוגרס. ואחרי זה הם ידברו במתק שפתיים על חירות הפרט וחופש פולחן. באמריקה התנועה הרפורמית שגשגה עד שהיא החליטה לתמוך בהתבוללות, ומאז היא נמצאת בירידה דרסטית. ביטוי להלך הרוח הזה מצוי בנאום שנשא הסופר היהודי האמריקאי מייקל שייבון ב-Hebrew Union College, המוסד המרכזי של התנועה בארצות הברית. An endogamous marriage is a ghetto of two. As the traditional Jewish wedding ritual makes explicit, it draws a circle around the married couple. Inscribes them and any eventual children who come along within a figurative wall of tradition. It inscribes them within a figurative wall of tradition, custom, shared history, and a common inheritance of chromosomes and culture. אחרי שעשה קריירה מכתיבת רומנים על יהודים ויהדות, שייבון מעודד את יהודי ארצות הברית להתנער מיהדות. כמה אופייני. אולדהיים והרפורמים בגרמניה ביקשו לנטוש את היהדות לטובת האמנציפציה. שייבון והרפורמים בארצות הברית מבקשים למחוק את היהדות לטובת הפרוגרס. על פי התחזיות, יהדות ארצות הברית תעלה מהמפה בעוד כשני דורות. את סופה של יהדות גרמניה, כולנו...